מזמור נ"א בתהילים, הכותרת שלו ברורה, ההקשר ברור, אבל כל זה רק לכאורה, ואנחנו נראה בעזרת השם את המזמור ואת ההקשר ומה הוא אומר, ובעזרת השם יתברך, ואיך זה, כל זה קשור לבניין חורבות ירושלים. כך כתוב, והיטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. כן, יש ניגון כזה? אבל הוא לא חסידי. לא ממש יהודי. כן, כשמחזיר את הספר תורה לאיכנן. סתם אפשר ליצור גם את הביצוע של זה בקלסים. כן. טוב, מכל מקום. כל הקהילות שאינם חב"ד. אנחנו נקרא עכשיו את המזמור וננסה להבין מה הוא אומר. למנצח מזמור לדוד בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שעבה. חונני לי אלוהים כחסדך, כרוב רחמך מחף שערי. הרב, כבסני מעווני ומחטאתי תאריני, כפשעי אני אדע, וחטאתי נגדי תמיד. לך לבדך חטאתי, והרע בעיניך עשיתי, למען תצדק בדבריך, תזכה בשופטיך. איך אתם מבינים את המשפט הזה? למען תצדק בדבריך, תזכה בשופטיך? משונה, לא? כאילו, מה הוא אומר? תרחם עליי, כרוב רחמך, תכבס אותי מעווני, אני יודע את הפשעים, אני יודע את החטאים, אני חטאתי לך. אז למען תצדק בדבריך, תזכה בשופטיך. מה? זה בטח המקור לדרשות. שמה? תזכר. תזכה אותי? למען תצדיק אותי? כן? כאילו לא שאתה תצדק, אלא שאתה תצדיק. ותזכה, תזכה אותי. תזכה אותי כשאתה שופט אותי. טוב, אז אתה בעצם מדגיש את הבעייתיות. זאת אומרת שלכאורה היה צריך להיות פה... הוא אומר כל הזמן, הוא אומר, שעה יש לי פשעים. יש לי פשעים, יש לי עוונות. אז כאילו הלוואי, או למען, לכן אני מתחנן, בשביל שאתה תצדיק אותי ותזכה אותי. כן, אבל לכאורה כתוב בדיוק הפוך. טוב, מה המקור? מקור לדרשה, שמה? חז"ל שלא חטא דוד אלא לא בתשובה ליחיד. כל מה שעשית אחרת זה בשביל שתזכר אתה אומר, כל מה שעשיתי חטא זה בשביל שאתה תצדק, כאילו, אתה צודק, אתה צודק. אתה צודק בזה שאני אחטא, אתה צדקת בזה שאני חטאתי בשביל שאתה תצדק, כי חס ושלום, אם אני לא הייתי חוטא, אז אתה היית טועה. אז הנה, ברוך השם, אני חטאתי ואתה צדקת. כן, אוקיי, בסדר, זה שאלה יפה, מה זה הדבר הזה? אתה מברך לך. כן. אז למה תצדק בדבריך תזכה בשופטיך? אין מעוון חוללתי, ובחטא יחמתני עמי. אין אמת חפצת בטוחות. איפה זה הטוחות? הכליות, המקום הטוח, המקום המכוסה. ובסתום חוכמה תודיעני. תחטאני באזוב את הר, תכבסני ומשלג אלבין. כן, מי צריך לחטא באזוב? אתה מצורע? גם אתה מת, תומת מת, נכון? כאילו, תטהר אותי, כן? תנקה אותי, תחטא אותי באזוב, אני אטהר, תכבס אותי ואני יותר נקי משלג. כן, לא לחינם הביטוי שלג, כי איך נראה צרעת? כמו שלג. אז הוא אומר, תכבסני ומשלג אלבין. כאילו אני... אפשר להגיד גם שיותר משלג פשוט. אפשר, נכון. תכבס אותי ואני אהיה יותר לבן מאשר שלג. כן? כן. תשמיעני ששון ושמחה, תגלנה עצמות דיכית. כן, איך אפשר לפרש אחרת? משלג אלבין, או תכבסני, יהיה לבן מהשלג. ואני אהיה לבן מהשלג. שמה זה השלג? הצרת. אז הוא לא יהיה לבן הצרת, אם הוא מכבס אותו אז הוא כבר אין לו. נכון. משלג אלבין.
ובין אבל זה יהיה לבן. אני אהיה לבן מהשלג. מהשלג שהיה לי אני אהיה נקי. כאילו זה לא גם השלג לבן, אבל גם אחרי זה אני בעצם לבן. נכון. אוקיי. או שתחפשני ואני אהיה יותר לבן מאשר שלג. תשמעני ששון ושמחה, תגל לעצמות דיכית, אסתר פניך מחטאי וכל עוונותיי מחטא, לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי, אל תשליכני מלפניך, ורוח קודשך אל תיקח ממני. השיבה לי ששון ישעך, ורוח נדיבה תשמחני. על המדע פושעים דרכיך, וחטאים אליך ישוב. כן, דוד חטא בשביל להורות תשובה לרבים. על המדע פושעים דרכיך, וחטאים אליך ישובו. הצילני מדמים אלוהים. אלוהי תשועתי, תרנן לשוני צדקתך. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, כי לא תחפוץ זבח ואתנה. עולה לא תרצה. דבחי אלוהים, רוח נשברה, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. היטיבה ורצונך את ציון תבנה חומות ירושלים, אז תחפוץ דבחי צדק, עולה וחליל, אז יעלו על מזבח עפרים. כאילו עכשיו אתה לא רוצה. נכון? למה אתה לא רוצה? כי לא תחפוץ זבח ואתנה, עולה לא תרצה. אתה רוצה עכשיו דבחי אלוהים, מה אתה רוצה? רוח נשברה, לב נשבר ונדכה. בזמן הגלות כאילו. בזמן הגלות, אוקיי. בזמן לא גלות או אין בית מקדש. כשאין חומות ירושלים, לא בנויות חומות ירושלים. אבל מתי שאתה תיטיב ברצונך את ציון, תבנה את חומות ירושלים, אז תחפוץ דבחי צדק. עולה וחליל, אז יעלו על מזבח עפרים. כאילו זה... ואתנה זה מלשון מתן, אתנן או זו מלשון... שאלה יפה, כאילו או שזה תחפוץ זבח ואני אתן זבח, או מלשון מתנה, או מלשון זבח ואתנה, כאילו זבח ואתנן. טוב, אז מה בעצם? כל החלק הראשון הוא מבקש טהרה מהחטא, כפרה מהחטא, טהרה מהחטא, להתנקות מהחטא. כל החלק השני הוא כאילו לא מתייחס לחטא. הוא קצת כן מתייחס לחטא, אבל בעצם הוא אומר מיוד כבר. כן, תביא לי ששון, תביא לי שמחה, תסתיר את הפנים מהחטאים, תברא לי לב טהור, תחדש בקרבי, אל תשליך אותי, רוח קודשך אל תיקח ממני, תשיב לי את הששון, את הרוח הנדיבה. כאילו הוא אומר, במובן מסוים, אומר בוא נשאיר את הפרק הזה מאחור. נכון, נגמר, הפרק הזה נגמר, תחפר לי ואנחנו נתחיל מחדש, נתחיל בשמחה, נתחיל בטוב, ואפילו היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, אז תחפוץ דבחי צדק עולה וחליל. כאילו, נכון, עכשיו אתה לא רוצה, בסדר, קיבלתי, אבל באמת, בסוף זה מה שאני רוצה. טוב, אז בשביל להבין קצת יותר את המזמור הזה, אנחנו נחזור לסיפור של דוד ובת שבע, וננסה טיפה להבין אותו, ולראות מתי דוד אמר את המזמור. זה בעצם השאלה הגדולה, שאיתה אנחנו ננסה קצת להתמודד. אנחנו נמצאים בשמואל ב' בפרק י'. מה זה כאשר בעל בת שבע? כאשר בעל בת שבע? בזמן? לא יודע. שאלה מצוינת. מה זה כאשר בעל בת שבע? מתי הוא בעל בת שבע? טוב. כתוב בזוהר. נכון. טוב, אז נסתכל פה בפרק, נתחיל בפרק ז'. בסדר, אפילו שזה הרבה קודם, אבל כנראה לא כל כך הרבה. זה מסופר קודם, אבל זה אותם דמויות, פרק ז'. שמואל ב' פרק ז'.
ברוך אתה אדוני אלוהינו שהכל נהיה בדברו. טוב. ויהי כי ישב המלך בביתו, והשם הניח לו מכל אויביו, ויאמר המלך נתן הנביא, ראה נא, אנוכי יושב בבית הרזים, ואהרון האלוהים יושב בתוך העירייה. ויאמר נתן אל המלך, כל אשר בלבך לכסה, כי השם עמך. כאילו דוד אומר, לא מתאים. לא מתאים, אני יושב בבית הרזים, בניתי את בית המלך, עם הארזים שחירם מלך צור שלח לי, ואהרון השם בתוך העירייה, לא מתאים, בוא נבנה בית להשם. והוא אומר את זה לנתן הנביא, נתן הנביא אומר, אין בעיה, כל אשר בלבך, לך תעשה. בלילה ההוא, אז השם הגיע לנתן הנביא, ויהי דבר השם לנתן לאמור, לך ואמרת אל עבדי אל דוד, כה אמר השם, אתה תבנה לי בית לישיבתי? כי לא ישבתי בבית, למיום העלותי את בני ישראל ממצרים ועד היום הזה, ויהיה מתהלך באוהל, במשכן, בכל אשר התהלכתי, בכל בני ישראל, הדבר דיברתי את אחד שבטי ישראל אשר ציוויתי לראות את עמי את ישראל לאמור, למה לא ניתן לי בית הרזים? כאילו, אף פעם לא ביקשתי את זה, מאף אחד לא ביקשתי כזה דבר, לשבת בבית הרזים, לא ביקשתי את זה. ואתה כה תאמר לעבדי לדוד, כה אמר השם צבקות, אני לקחתיך מן הנביא מאחר רצון להיות נגיד על עמי על ישראל, ויהיה עמך בכל אשר הלכת, ואחרית את כל אויביך מפניך, ועשיתי לך שם גדול כשם הגדולים אשר בארץ, ושמתי מקום לעמי ישראל, ונטעתי, ושכן תחתיו, ולא ירגז עוד, ולא יוסיפו בני עוולה לענותו כאשר בראשונה. כל זה אני אעשה, שאתה תהיה שקט לגמרי. ולמן היום אשר ציוויתי שופטים על עמי ישראל, והניחותי לך מכל אויביך, והגיד לך השם כי בית יעשה לך השם, כי ימלאו ימיך ושכבת עם אבותיך, והקימותי את זרעך אחריך, אשר יצא ממך, וחנפתי את ממלכתו, הוא יבנה בית לשמי, וכוננתי את כיסא ממלכתו עד עולם, אני אהיה לו לאב, הוא יהיה לי לבן, אשר באבותו והוכחתיו, בשבט אנשים, בנגעי בני אדם, וחסדי לא יסור ממנו, כאשר אסירותי מעם שאול, אשר אסירותי מלפניך, נאמן ביתך, ממלכתך עד עולם לפניך, כיסאך יהיה נכון עד עולם. ככל הדברים האלה, ככל החזון הזה, כן דיבר נתן אל דוד. אז מה אומר השם לדוד? למה הוא לא יבנה את בית המקדש? כי הוא לא ביקש. נכון? הוא לא ביקש לבנות. מי יבנה את בית המקדש? הבן שלו. הבן שלו. למה הוא יבנה את בית המקדש? ולא דוד? מה הסיבה? לא הכל נכון. לא הכל נכון? מה זאת אומרת לא הכל מוכן? לא ביקשו ממך. לא ביקשו ממך. אוקיי, צריך שיהיה תשתית בסיסית טובה. אתה הגעת ממקום שהוא לא עם תשתית בסיסית טובה. זאת אומרת, כאילו, מה אתה חושב שאתה תבנה בית להשם? קודם כל השם יבנה לך בית. מה זה לבנות לך בית? לבנות לך בית זה לתת לך בן. זה לבנות לך בית. נכון? לבנות בית ממלכה. הרבה, לא? מה? היה לו הרבה. לא, שימלוך תחתיך. לא שיהיה לך סתם בן. בסדר, סתם בן זה סתם. גם לשאול היה בן. אבל כשאתה תהיה בית מלוכה, בית המלוכה הראשון בממלכת ישראל, דוד המלך ואחריו שלמה המלך, עכשיו אפשר לבנות בית להשם. אבל קודם כל אני אדאג לכם. לא יכול להיות כאילו השם המסכן, אני בבית הרזים והוא בתוך העירייה, אז בוא נלך לבנות. לא, השם לא מסכן. השם ידאג לך לבית. אחרי שהוא ידאג לך לבית, אז אפשר לבנות גם לי בית. כן, זה כאילו ההנחיה שנתן הנביא מוסר לדוד המלך,
אתה לא תבנה את הבית, אבל הבן שלך יקום תחתיך, הוא יבנה את הבית. כשנגמר הדבר הזה, דוד המלך, אחרי שהוא מתחנן, כאילו אומר, בא מלך דוד ויושב לפני השם, אבל ברור שדוד המלך יושב כל הזמן וחושב מי יהיה הבן תחתיי שיהיה המלך. נכון? כי היה ברור לו שיהיה לו בן תחתיו שעוד לא נולד. למה? כי הוא אומר, אשר יצא ממך. נכון? והקימותי, כי ימלאו ימיך ושכבת את אבותיך, והקימותי את זרעך אחריך אשר יצא ממך, והכינותי את ממלכתו. אז כאילו ברור לדוד המלך שעכשיו יצא עוד בן, לא בן שכבר נולד לו, אלא יצא עכשיו בן, והבן הזה הוא יהיה המלך, והבן הזה הוא גם יבנה את בית המקדש. אבל דוד עוד לא יודע מי זה, הוא לא יכול לדעת מי זה. כן, עוד לא קרה. למה אי אפשר שזה יהיה במקביל? מה זה במקביל? כאילו לפני ששלמה מלך, כבר שיוולד, ואז לא, צריך להיות. אבל יש יורש. לא, מה זה יש יורש? יש לו בנים, בסדר. כשהוא יושב על כיסא, זה סימן שיש בית. כן, לפני כן אין בית. טוב, אז דוד המלך מחכה לדעת מי יהיה הבן שיבנה בית המקדש, שיהיה יורש, יבנה בית, והוא יבנה את בית המקדש. אז היו כמה מלחמות, ובפרק י', בסוף פרק י', כתוב, תחילת פרק י' א', ויהי לתשובת השנה לצאת המלכים, וישלח דוד את יואב ואת עבדיו עמו ואת כל ישראל, פרק י' א', וישחיתו את בני עמון ויצאו על רבה, ודוד יושב בירושלים. דוד יושב בירושלים, הוא לא הולך למלחמה עם בני עמון. ויהי לעת הערב ויקום דוד מעל משכבו ויתהלך על גג בית המלך, וירא אישה רוחצת מעל הגג, והאישה טובת מראה מאוד. טוב, אז זה כבר מהפכה. הוא ראה אישה. עכשיו, מן הסתם, ראיית האישה טובת מראה מאוד, על מי נאמר שהייתה אישה טובת מראה מאוד? ושתי. לא, על ושתי כתוב טובת מראה מאוד? מה? חווה לא. לא, הביטוי טובת מראה, טובת מראה כתוב רק על רבקה. יפת תואר ויפת מראה? טובת מראה. טובת מראה, טובת מראה. לא, יש על ושתי. כי טובת מראה. טובת מראה. סתר. לא כתוב עליה טובת מראה מאוד. נכון? טוב, אני צריך לבדוק את זה עוד פעם. אני חושב שטובת מראה מאוד זה ביטוי שנאמר... שמאלה, מקום שלי. בכל אופן, דוד המלך הבין שכאן יש משהו. כן, דוד המלך הבין שהוא יושב בירושלים, והוא רואה את האישה שבעצם ממנה הוא יביא את המשיח, כאילו ממנה הוא יביא את הבן. הנערה יפה טובת מראה. על מי? אסתר. על אסתר. בית זין. כן. יפת תואר וטובת מראה. טובת מראה מאוד. וטובת מראה. טובת מראה מאוד. כן, טובת מראה מאוד. טובת מראה יפת מאוד. תואר וטובת מראה, ומות אבי אבינו. לא, אז אנחנו מחפשים האם יש טובת מראה מאוד. האם יש כזה דבר? אני חושב שזה כתוב רק על רבקה, טובת מראה מאוד. מאוד. כאילו זה הוא יבדוק לנו עוד מעט, אבל אני חושב שזה מה זאת אומרת? כאילו, מה זה הסיפור על רבקה? הסיפור על רבקה זה כאילו, הולכים לחפש שידוך. נכון? זה כאילו, ברור נוצר פה איזה משהו, זה לא איזה משהו, הוא לא ראה אותה אף פעם.
כאילו, יצחק, לא ראה אותה לפני שבחרו לה אותה. אבל אני אחרי, כמה עבר ילד לים. נכון. אז מה, אליעזר הלך לחפש? טובת מראה מאוד. נכון? זהו. ההבדל הוא ששם זה טובת חסר וכאן טובת מראה. או, יפה. כאילו טובת מראה מאוד. זהו. דוד המלך הוא הולך, לא יודע, הוא הסתובב מעל הגג. פתאום, לא יודע איך זה קורה. בדרך כלל אנשים לא מסתכלים בתוך בתים של אחרים. בטח לא בתוך מקלחות של אחרים. והנה כאילו, וואו, הוא הולך על הגג, והוא רואה אישה רוחצת. היה ברור לו שזה היא. לא יודע מה קרה, אבל היה ברור לו שהיא ראויה לו, שזו האישה שממנה יבוא הבן. צריך לבוא עכשיו בן, והבן הזה אמור להיוולד, להיות המשיח, כאילו אמור להיות הבן, שבסופו של דבר יבנה את בית המקדש, זו היא האישה. טוב, זה היה ברור לו. עכשיו, מה קרה? וישלח דוד מלאכים ויקחיה. יותר מזה, כתוב, וישלח דוד, וידרוש לאישה. כנראה, לא יודע איזה חקירה הוא בדיוק עשה. הוא דרש לאישה, ויאמר הלא זו בת שבע, בת אליעם, אשת אוריה החיתי. מסתום כאילו, היא לא הייתה אשת איש. לא יודע למה היא לא הייתה אשת איש, או... אולי בגלל שהוא כתב כריתות לאשתו, גם יכול להיות. אולי בגלל שהוא חיתי. הוא יהיה חיתי. כאילו, לא... הוא יהודי, הוא חיתי כתוב פה. לא יודע. היא הייתה... אני לא יודע. אולי היא הייתה, אולי הוא היה יהודי, אולי הוא לא היה יהודי. אם הוא לא היה יהודי, אז היא לא הייתה אשת איש, ודאי. אם הוא היה יהודי, אז... נכון, הוא כתב גט כריתות לאשתו. אבל הוא עוד לא יצא מלחמה, ככה עוד יצא, בטח, הוא עם בני עמון. הוא עכשיו נמצא במלחמה וישחיתו את בני עמון, הוא נמצא שם. הוא לא אומר לו ללכת. רגע, חכה, בוא נקרא את הסיפור. וישלח דוד מלאכים ויקחיה ותבוא אליו, וישכב עמה, והיא מתקדשת בתטומאתה, ואתה שוב אל ביתה, ותהר האישה, ותשלח ותגיד לדוד, ותאמר, הרע אנוכי. אתם זוכרים את זה מהשבת הקודמת אולי? תאמר, נכון? לאיש אשר אלה לא, אנוכי הרע. בקיצור, חמודי, תדע לך, זה קרה, זה פעל. כן, בת שוע ובת שבע זה אותו דבר. בדברי הימים בת שבע נקראת, בת שבע נקראת בת שוע, כן, בדברי הימים. זאת אומרת, זה אותו דבר. יש פה איזשהו סיפור. לא יודע מה קרה, למה המשיח ככה צריך לבוא, אבל הוא צריך לבוא מהזונה תמר, בת שבע, בת שוע, אשת יהודה, כאילו זה תמר, הוא צריך לבוא. ומשם בעצם דוד הגיע. ומשם דוד הגיע, וגם שלמה כנראה היה צריך להגיע מאיזשהו סיפור עם בת שבע. לא יודע, את החשבונות של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא היה צריך לבוא שם. היא שולחת לו, תשמע, אני עכשיו הרע. עכשיו, כנראה שאף אחד עוד לא יודע את זה, שהיא הרע. כאילו זה, היא יודעת, הפסיק לה מחזור, לא יודע, היא יודעת שהיא הרע. עכשיו, וישלח דוד אל יואב, שלח אליי את אוריה החיתי, וישלח יואב את אוריה אל דוד. טוב, תשלח לי אותו, שיבוא אליי. ויבוא אוריה אליו, וישאל דוד לשלום יואב ולשלום העם ולשלום המלחמה. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך, רחץ רגליך. טוב, קדימה, תלך הביתה, תרחץ את הרגליים. ויצא אוריה מבית המלך, ותצא אחריו מסעת המלך. מי זה מסעת המלך? בת שבע. היא יצאה אחרי אוריה החיתי, ואז מה קרה? הייתי מצפה שאוריה יחזור הביתה ויהיה עם אשתו, אבל לא. וישכב אוריה פתח בית המלך אל כל עבדי אדוניו, ולא ירד אל ביתו. לא ירד. ויגידו לדוד לאמור, לא ירד אוריה אל ביתו. ויאמר דוד אל אוריה, לא מדרך אתה בא, מדוע לא ירדת אל ביתך? ויאמר אוריה אל דוד, אהרון, ישראל, יהודה,
יושבים בסוכות, אדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה חונים. אני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי? זה מה שאני אעשה עכשיו? חייך וחיי נפשך אם אעשה את הדבר הזה. ויאמר דוד אל אוריה, שוב בזה גם היום, ומחר שלח חכם. וישב אוריה בירושלים ביום ההוא ממחרת, ויקרא לו דוד, ויאכל לפניו, וישת, וישקרהו, ויצא בערב, לשכב במשכבו עם עבדי אדוניו, ואל ביתו לא ירד. זאת אומרת, דוד תכנן איכשהו להעלים את כל הסיפור הזה. דוד רצה שהוא ילך הביתה כאילו? דוד רצה שהוא ילך הביתה ויהיה עם אשתו, ואז אחר כך כשיוולד הבן אז יחשבו שזה בטח הבן של אוריה. אף אחד לא ידע שזה הבן של דוד. לא אמור להיות המלך. כרגע הוא רצה שזה יהיה מכוסה ונסתר, אבל הוא ניסה פעם אחת לשלוח את אוריה הביתה, לא הצליח. פעם שנייה הוא השקע אותו, שיקר אותו, לא הצליח לשלוח אותו הביתה, שכב במקום. אז מה עשה דוד המלך? טוב, בסדר, אם ככה צריך להרוג אותו, אין ברירה, נהרוג. לא חשד בכלום, אני יודע, לא יודע. מה היה שם מלך יקרא למישהו? מה קרה? לא, הוא היה שר צבא, הוא היה אחד כן, הוא אחד מה-30. כתוב כן, הוא אחד מה-30, פרק כ"ב, כאילו, הוא היה נחשב. שלושים היו דרוזי. כן. ממש שלושים היה דרוזי. כן. אני לא הייתי סומך. מה אתה סומך? הוא יבגוד מתי? ויהי בבוקר ויכתוב דוד ספר אל יואב, וישלח ביד אוריה, ויכתוב בספר לאמור, אהבו את אוריה אל מול פני המלחמה החזקה. מי זה אליאם? אליאם. שהיה קודם בת 7 בת אליאם. לא יודע. כנראה מישהו שאמור לעזור כאן, לא? לא יודע. לא. זה פשוט איזה 1000 בת 7, זאת היא הבת אליאם. טוב, לא יודע. בכל אופן שבתה מאחריו ונקרא ומת. זה מה שהוא שלח במכתב. ויהי לשמור יואב אל העיר, ויתן את אוריה אל המקום אשר ידע כי עד שחיל שם, ויצאו אנשי העיר וילחמו את יואב, ויפול מן העם מעבדי דוד, ויעמוד גם אוריה החיתי. וישלח יואב ויגיד לדוד את כל דברי המלחמה, ויצא את המלך לאמור, כי כלותך את כל דברי המלחמה לדבר על המלך. והיה אם תעלה חמת המלך, ואמר לך, מדוע ניגשתם אל העיר ללחם, על ידעתם את אשר יראו מעל החומה? וכולי, אז תגיד לו, ואמרת גם עבדך אוריה החיתי. למה הוא לא שלח, כאילו למה מההתחלה הוא רצה שאוריה יבוא ואז... הוא רצה להעלים את זה. לא, אז הוא יכל פשוט להגיד ליואב שישלח. הוא יכל, אבל למה להרוג אותו? אם אפשר להעלים את כל הסיפור, אז הוא העדיף את אני זה. יודע שממילא זה היא, ואולי הוא לא יהודי בכלל. לא, זה הוא מבחינתו, כאילו התוכנית שלו הייתה להעלים את הסיפור. בסדר, זה שהוא הרגיש שזה מה שהוא צריך, בסדר. אבל התוכנית שלו הייתה להעלים את הסיפור, רק הוא לא הצליח, אז הוא אמר, טוב, אין ברירה, נהרוג אותו. טוב. ויאמר דוד אל המלאך, כה תאמר אל יואב, אל ירא בעיניך וכולי, טוב, בסדר, לא ירא. עכשיו, זה מאוד חמור. וישלח השם את נתן אל דוד, ויבוא אליו ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, וזה משל מפורסם מאוד. אחד עשיר ואחד רש, לעשיר היה צאן ובקר רבה מאוד, לרש אין קול, כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה ויחיה ותגדל עמו ויבנה ויחדיו. מביתו תאכל, מכוסות תשתה, וחיקות תשכב, ותהי לו כבת. ויבוא הלך לאישה ויחמול הגר מצונו מבצרו, קראו לעשות לאורח הבא. אליו, ויקח את כבשת האיש הרש, ויעשיה לאיש הבא אליו, ויהי חרף דוד באיש מאוד. ויאמר נתן חי השם כי בן מוות האיש העושה זאת, את הכבשה שלהם 400. עקב אשר עשה את הדבר הזה, ואשר לא חמל. ואז נתן מגלה לו. מי היה האורח? הלך. כאילו, השם לכאורה. השם הגיע, וביקש כאילו משיח, ביקש ילד. כן, ביקש ילד. ויאמר נתן אל דוד, אתה איש, כה אמר השם אלוקי ישראל אנוכי משחתיך למלך על ישראל, ואנוכי הצלתיך מיד שאול, ואתנה לך את בית אדונך, את נשי אדונך בחיריך, ואתנה לך את בית ישראל מיהודה.
אם מעט והוסיף עליך כהנה וכהנה, מדוע בזית את דבר השם לעשות הרע בעיניי? את אוריה החיתי הכית בחרב, ואת אשתו לקחת לך לאישה, ואותו הרגת בחרב בני עמון. אתה לא תעשו חרב מביתך עד עולם עקב כי ויזיתני, ותיקח את אשת אוריה החיתי להיות לך לאישה. זה ביזיון. עשית ביזיון. השם אמר לך שיהיה לך בן, נכון? הוא אמר לך שהוא יבנה לך בית. אתה ביזית את דבר השם, עשית את זה בצורה עקומה. ככה החכמים אומרים שראויה הייתה בת שבע לדוד, אבל אכלתה פגע. מה אתה? כאילו זה לא הזמן שאתה יכול לבוא אליה. בעזרת השם, לא יודע מה יקרה, אוריה ימות, לא יודע מה יקרה. אבל לעשות את זה בצורה כזאת היא מכוערת, זה ביזיון של דבר השם. ככה לא עושים. כה אמר השם הנני מקים עליך רעה. למה בית הכניסה של 400? למה לא... לא, כי זה כבשה ולא שור. לא, לא, בקר. כי הוא התבזק הפוך. כה אמר השם הנני מקים עליך רעה מביתך, ולקחתי את נשיך לעיניך ונתתי לרעיך ושכב לנשיך לעיני השמש הזאת, כי אתה עשית בסתר, אני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. עד כאן דברי נתן אל דוד. ויאמר דוד לנתן חטאתי להשם. עכשיו שימו לב, יש פה פסקה באמצע הפסוק. כנראה מה יש בפסקה הזאת? פרק נ"א בתהילים, כנראה. עוד רגע נדייק את זה יותר, כי זה לא כל פרק נ"א כנראה. ויאמר נתן אל דוד, גם השם העביר חטאתך לא תמות. בסדר, גמור, מחלתי לך, הכל בסדר. אפס, כי ניאצת את אויבי השם בדבר הזה, גם הבן הילוד לך מות ימות. אפילו שאתה חשבת, וואי, שהבן הזה יהיה המשיח, לא, הבן הזה ימות. וילך נתן אל ביתו, ויגוף השם את האל אשר עדלה אשת אוריה לדוד, ויענש, ויבקש דוד את אמהת הנער, ויעצום דוד צום, ובא ולן ושכב ארצה, ויקום וזקני ביתו עליו להקימו מן הארץ, ולא אהבה, לא ברא איתם לחם. ויהי ביום השביעי, וימות הילד. איך קראו לילד? לא כתוב. לפני הברית. לא כתוב, לפני הברית, כן. ויראו עבדי דוד להגיד לו כי מת הילד, כי אמרו הנה בהיות הילד חי דיברנו אליו ולא שמע בקולנו, איך נאמר אליו מת הילד ועשה רעה. וירא דוד כי עבדיו מתכחשים, ויאמר דוד כי מת הילד, ויאמר דוד אל עבדיו ומת הילד, ויאמרו מת. ויקום דוד מהארץ, ויכעס, ויסר, ויחלף שמלותיו, ויבואו בית השם וישלחו, ויבוא אל ביתו וישאל, וישימו לו לחם ויאכל, הוא עבדיו אליו. מה זה בית השם פה? ויבוא בית השם? כן, כנראה. כן. ויאמרו עבדיו אליו, מה הדבר הזה אשר עשית? בעבור הילד חי צמת ותק, וכאשר מת הילד קמת ותאכל לחם. ויאמר בעוד הילד חי צמתי ואבכה, כי אמרתי מי יודע, וחנני השם, וחי הילד, ואתה מת. נו, למה זה אני צם? אוכל להשיב עוד? אני הולך אליו, הוא לא ישוב אליי. אבא של שלמה. אבא של שלמה. כן, כן. וינחם דוד בבת שבע אשתו, עכשיו היא הפכה להיות אשתו, בצורה רשמית, ויבוא אליה. קודם. כן, כן, קודם היה כתוב שלקח אותה, נכון. אז הוא ניחם אותה, הוא בא אליה, הוא שכב עימה. עכשיו הביטוי ויבוא אליה לא כתוב קודם. ויבוא אליה, כתוב רק כאן. זה כתוב וישכב עימה. וישכב עימה, לא ויבוא אליה. כאשר בא אל בת שבע, אולי זה רומז למקום הזה, שהוא בא אליה. אז למה פסקה קודם? רגע. ויבוא אליה וישכב עימה ותלד בן, ויקרא את שמו שלמה, ותקרא את שמו שלמה, והשם היה פה. וישלח ביד נתן הנביא, ויקרא את שמו ידידיה, בעבור השם. וילך עם יואב ברבת, בני עמון וכו' וכו'. עכשיו, שזה בעצם הסיום של המלחמה שהתחיל אוריה. שזה הסיום של המלחמה שאוריה נהרג בה. כן, יואב היה שר צבא כל הזמן, אבל כן, זה הסיום של המלחמה, ובאמת דוד ניצח בה.
זה באמצע. וישוב דוד וכל העם ירושלים. אז באמת הוא חזר לירושלים. טוב, נחזור למזמור שלנו. אז דוד המלך בסוף הוא צדק, נכון? הוא צדק שהמשיח יבוא ממנה. ואז מתחיל כבר הכלל של... כן, אז מתחיל הכלל, נכון? שלום, נכון? מה הדבר? חבל שזה עונש כזה חמור. עונש מאוד חמור, על ביזוי כבוד השם, על ביזוי דבר השם. לא יודע, כאילו, מה הוא עבר? מה הוא ביזה את דבר השם? השם אמר לו, יצא לך בן ממאיך, והוא כאילו, הוא ביזה את הדבר הזה. איך הוא עשה את זה? בצורה כזאתי. במקום ללכת בצורה ישרה, אם מעט לך, אני אוסיף לך, כאלה וכאלה. לא יודע, כאילו, אתה לא יכול בצורה עקומה לעשות את מה שהשם אמר לך. זה ביזיון של דבר השם. ללכת ולשכב עם אשת אוריה החיתי, זה ביזיון של דבר השם. ועל הדבר הזה, הילד ימות. אחר כך, בסדר, אחר כך הוא... זה עונש הקטן. מה, כאילו, כל מה שמתגלגל מזה, 10 נשים, כאילו, הפילגשים, שהבן שלו שוכב איתו, הוא ימרוד בו, כן, מלא גלגול של עונש על ביזיון דבר השם. אם אתה זוכר, אז שאול, כשהוא הפסיד את המלוכה, אז מה אמר לו שמואל? הוא אומר, החפץ להשם בעולות וזבחים, כי שמוע בדבר השם. נכון? הקדוש ברוך הוא לא רוצה עולות וזבחים, כמו, הלא שמוע מזבח טוב. נכון? לשמוע לקדוש ברוך הוא זה יותר טוב מאשר זבח. להקשיב מחלב אלים. כתוב כאילו זיתני, יש ביטוי כאילו, הקדוש ברוך הוא אמר לך למחות את המלך. אתה מבזה את דבר השם. הוא הרג את כולם, חוץ מהגג. בסדר? איך אתה מבזה את דבר השם? איך? זה ביזיון של דבר השם. זה כאילו לקחת את דבר השם ולעשות כמעט, לא מושלם. זה ביזיון. אני חושב שבעצם פרק נ"א, החלק הראשון שלו נאמר באמת בפסקה הזאת באמצע הפסוק. כאילו, אז נאמר כל מה שהוא חתר, כאילו, הצרחה על הדבר. אבל החלק השני של המזמור הזה, הוא השמחה, או הרצון, כאילו, תבנה חומות ירושלים, זה נאמר אחרי שהבן מת, אחרי שנולד לו שלמה, כשהוא בא אליה וניחם אותה. אז הוא רוצה, וואו, אני רוצה באמת, אני רוצה לזכות שיהיו פרים. כאילו שיהיה גם קורבנות. זה לא יקרה עכשיו, לא קורה עכשיו. כמו שהיום ההגדרה להגיד לבן אדם לפני שאתה לומד תורה תעשה ככה וככה, אבל זה היה קורבנות. יפה, כן. טוב, שכוייך.